הציבור. בעצם, אני לא הראשון שאומר את זה, גם עינת קליש רותם, שהיא בעצם זאת ששיתפה את הציבור. היא הייתה הראשונה שבאמת שיתפה את הציבור הרחב. בעקבותיה קמו המון פניות. הרבה מהפניות באמת הם לא באו היום להציג את הדברים, כמו שהם לא באו במשך כל החודש האחרון, פשוט כי הם הרגישו שהם היו מחוץ לכל התכנון הזה. אין להם עכשיו כל כך דרך להגיב על דברים שהם לא היו שותפים לתכנון שלו. אז הם באיחור מאוד גדול קיבלו דרך עינת קליש את החומר כן באינטרנט, ועיריית חיפה, כמו שאמרתי כבר, הכישורים לא עבדו באתר של העירייה, כמו שגם הכתובות אימייל לא עבדו, והחומר לא הוצג. אני הראשון אולי שמוכן להגיד את זה פה בפה מלא, אבל אני מייצג באמת את אותו ציבור שאולי לא מתנגד לתוכניות מתאר, הצעירים, שכן חיים באינטרנט, והם לא חיים במכתבים בדואר, פשוט כי אין לנו כתובות מען שאני יכול לקבל אליו דואר. אז אני לא מקבל דואר. ואותו דבר לגבי השיתוף שנעשה בהמשך. הוועדים השכונתיים מורכבים בעיקר מפנסיונרים. לא מורכבים מהצעירים שהיו מודרים מהתוכנית הזאת, מהתכנון של התוכנית המתאר. אז לכן לא נעשה שיתוף ציבור של אוכלוסייה מאוד גדולה בחיפה. ואם אנחנו כן רוצים להסתכל על העתיד של חיפה, העתיד של חיפה הוא לא מי שהיום היה שותף לתכנון. בנוגע לשטחים הפתוחים, כמו שאתה אמרת, אדוני המתכנן, בעצם התכנון, לא נלקחו השטחים הפתוחים בתכנון, הם לא נלקחו בחשבון, אתם אישרתם את המצב הקיים, התוכניות המאושרות אושרו, והאם זו התוכנית מתאר של חיפה? האם לאשר את המצב הבינוי הקיים? התוכניות הבינוי הקיימות אושרו, כפי שאמרת, האם זו התוכנית מתאר, תוכנית עתידית שאמורה לרכז תוכניות ולהסתכל בראייה כוללנית על העיר? אז גם נוגע לשטחים הפתוחים וגם לתחבורה הציבורית. אנחנו לא יכולים להגיד שאם אושר הכביש בקבביר והתוכנית מתאר רק מאשרת תוכניות קיימות, אז באמת אין סיבה להתייחס לכביש כזה. כשמסתכלים על רצף השטחים האקולוגיים, בעצם רואים קיטוע מאוד ניכר שקוטע לחלוטין את כל אזור צפון הרכס. אז אני לא חושב שזה נכון להתעלם מהראייה הכוללנית של השטחים הטבעיים ולהגיד שמה שאושר אושר. גם גבעת העיזים, גם שמבור, כל אלה תוכניות שאכן אושרו, נעשו בשנות ה-60 המאוחרות בחילופי שטחים עם פארק הכרמל. אבל זה לא נכון היום להגיד שבתוכנית כוללנית חדשה, שאמורה ליצור תוכנית לכמה דורות הבאים, תוכנית מתאר היא פעם ב100 שנה אולי, אז זה הזמן באמת להסתכל, האם אנחנו יכולים באמת, כפי שהציעו הירוקים של חיפה, וגם עינת קליש רותם חילופי שטחים, עם השטחים בדרום העיר, דרום מערב העיר, בעצם אנחנו רוצים להוסיף רק 60,000 יחידות דיור לפי הנאמר בתוכנית. אז האם בשביל 60,000 יחידות דיור אנחנו באמת צריכים להרוס את כל ודיות חיפה? הרי ידוע שמדובר בווילות, ידוע שמדובר ביחידות דיור לעשירים בלבד. האם הטבע שהוא נכס ציבורי של כלל הציבור צריך באמת להינתן לכמה בעלי הון שיבנו על אותה קרקע טבעית היום? זה נזק בלתי הפיך ולא תהיה לנו הזדמנות שנייה. הטבע של חיפה, יש לנו היום הזדמנות לתכנן אותו, את השימור של הטבע. כשתוכנית האב תאושר, יכול להיות שכל שטחי הטבע האלה כבר יהיו בנויים. כפי שנעשה בגבעת זמר, הבנייה מאוד מאוד מהירה, הטרקטורים ממהרים להגיע, ברגע שיש אישור, תוך שבועות מספר, אין טבע יותר, נמחק. אז יש לנו הזדמנות בעצם חד פעמית. שימור טבע זה משהו שאפשר לעשות רק לפני שהוא נהרס. זה לא משהו שניתן להשיב את הגלגל לאחור. בנוגע לשבילי האופניים, אז קודם כל אני מאוד מכבד את ההחלטה באמת להכליל את תוכנית האב מ-2008 שנזנחה על ידי עיריית חיפה. אין החלטה כזאת. שמעתי גם את החוקר אומר, את העורך אומר. אין החלטה כזאת. אוקיי, אז אני מבקש שוב, אם ניתן להכליל את תוכנית האב שנזנחה, היא הייתה תוכנית מאוד מפורטת, כפי שאמרת, חתכי כביש, באמת בצירים הראשיים, באמת בחנו את הסוגיות שאתה אומר, שצריך לכלול את הפירוט של הדברים בתוכנית מפורטת, אז זה כבר נעשה. אין פה מה לחדש, מ-2008 תוכנית מאוד עדכנית, אנחנו באמת מבקשים שתיכלל בתוכנית, להכניס אותה כחלק מהתוכנית מחייבת, לא עוד נספח לא מחייב, שניתן יהיה להתחמק ממנו בעתיד. תודה רבה.